כנגד 4 בנים דיברה המספרה. זה שיודע מה הוא רוצה, זה שלא יודע מה הוא רוצה, התסביכן, וזה שלא יודע לשאול. זה שיודע מה הוא רוצה, מגיע אליך, אומר לך, תקשיב, הוא חדור מטרה, הוא יודע בדיוק מה הוא רוצה, אפילו מראה לך תמונה, אומר לך, הנה בוא תראה ככה אני רוצה, מראה לך תמונה של, אני מכיר את הדוגמנים האלה, זה ליאונרדו דיקפריו, בכלל יש לו 4 שערות על הראש, אבל הוא יודע מה הוא רוצה, זה הכי חשוב, הוא חדור מטרה. זה שלא יודע מה הוא רוצה, זה שיכול לשבת לך על הכיסא, לפחות רבע שעה, כאילו הוא בא לשיחת ייעוץ עם לבנת פורן. לפני שאתה בכלל מתחיל להדליק את המכונה. אז, תשמע, אני לא יודע, אני רוצה למולד, יש כאלה בכלל באים לי, תשמע אחי, אני רוצה לגדל קוקו. אז למה באת לפה? יש את התסביכן, אני התסביכן, זה משהו שקשה לי איתו. שיט, אני בן אדם, אין לי סבלנות אחי, אני ספר, אני עובד במקצוע שצריך סבלנות, אבל אין לי סבלנות. הוא יושב, תשמע, אולי נעשה 0, מה אתה חושב אם מתאים לי יותר? חצי, מה אתה חושב? אולי בכלל נעשה